היום מציינים בארץ את יום השואה. התאריך הוא תאריך די שרירותי, זאת אומרת, אין שום סיבה לציין את יום השואה היום מאשר בכל יום אחר. ויש איזו היסטוריה לא כל כך מוכרת לגבי למה נקבע היום הזה על ידי המדינה. משהו שהתחיל בתחילת שנות המדינה, אבל החליטו לקחת את היום הזה ולציין אותו כיום שבו זוכרים את, את, את השואה. אני רוצה להתייחס לדבר מאוד מאוד נקודתי בתוך כל העניין של השואה, וזה השאלה הלכאורה, ואני אסביר בהמשך למה אני אומר את זה, הלכאורה תיאולוגית, איפה היה אלוקים בשואה? זאת אומרת, איך אלוקים אפשר לנאצים, יימח שמם וזכרם, לעשות את כל הזוועות האלה ולחסל את היהודים? איפה היה אלוקים בשואה? אז אנחנו ננסה לראות את השקפת התורה בעניין הזה, ותתכוננו להפתעות. אני אתחיל מכמה מקורות, אחרי זה נחבר אותם, תראו איך הדברים מתחברים. נתחיל מהגמרא במסכת מגילה. הגמרא במסכת מגילה מתייחסת לתנ"ך. בתנ"ך יש נבואות. מה שצריך לדעת זה את האינפורמציה שהגמרא כאן אומרת לנו, במסכת מגילה בדף י"ד, תניא, הרבה נביאים עמדו להם לישראל. כפליים כי יוצא מצרים. יוצא מצרים, כתוב בתורה שהיו 600 אלף. כפליים כי יוצא מצרים, זה 1,200,000. אז מה שהגמרא כאן אומרת זה שמאז משה רבנו עד עזרא, שהיה אחרון הנביאים, זו תקופה של קרוב לאלף שנה, 930 שנה, במשך פרק הזמן הזה היו 1,200,000 נביאים בישראל. כפליים כי יוצא מצרים. אם נפתח את התנ"ך, נמצא שבתנ"ך מופיעים נבואותיהם של 55 נביאים. 48 נביאים ושבע נביאות, שנבואותיהם מופיעים בתנ"ך. אז הגמרא מתייחסת לזה ואומרת כך, הרבה נביאים עמדו להם בישראל, כפליים כי יוצא מצרים, אלא נבואה שהוצרכה לדורות נכתבה, ושלא הוצרכה לא נכתבה. מבין כל הנבואות הרבות שקיבלו כל 1,200,000 נביאים האלה, רק הנבואות שנצרכו לדורות נכתבו בתורה, בתנ"ך. מסביר רש"י, מה זה נקרא נבואה שהוצרכה לדורות? נבואה שהוצרכה לדורות, ללמוד תשובה או הוראה. ללמוד תשובה, זאת אומרת, במהלך הדורות, אותם דברים שנאמרו על ידי הנביאים לדור שבו הם חיו ופעלו, או כדי לתת הוראה של איך להתנהג בסיטואציות מסוימות, או לגרום לעם שסטה מההסכם עם הקדוש ברוך הוא ולא שמר את מצוות התורה, לעשות תשובה. אז נבואות כאלה שנצרכו לדורות שקשורות להוראה איך להתנהל ולתשובה, הם הנבואות שנכתבו. ולכן צריך לדעת, הגמרא הזאת משנה את כל צורת ההסתכלות על התנ"ך. התנ"ך זה לא סיפור של מה שהיה פעם. הפוך. מה שהיה פעם ורלוונטי להיום, זה מה שנמצא בתנ"ך. אבל זה רלוונטי להיום. ולכן, אנחנו נוכל, כשלומדים את התורה, כשלומדים את התנ"ך, שזה דברי האלוקים, אז אנחנו יכולים מתוך מאורעות שהיו, לא רק מתוך מצוות התורה, אלא מתוך מאורעות או התנהלות שהעם עשה בתקופות שונות, שלא היו ראויות, והקדוש ברוך הוא שלח את הנביאים ליישר, המאורעות האלה, התסריטים האלה, הסצנריוז האלה, הולכים לחזור על עצמם במהלך ההיסטוריה. וכשהם יקרו במהלך ההיסטוריה, הרי אין לנו נביאים, הנביאים כבר מתו, אחרון הנביאים היה עזרא, אין לנו נביאים כבר 2,500 שנה. אבל את דברי הנבואה הרלוונטיים לכל דור ודור, יש לנו בתוך התנ"ך. ולכן אנחנו צריכים תמיד לראות איפה העם אוחז, איפה העם נמצא מבחינת היחס שלו להתחייבות לקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, וללמוד מתוך דברי הנבואה ומתוך ההיסטוריה של הזמן שבה חיו הנביאים,
מה לא בסדר, ולהבין או ללמוד את דברי הנביאים, איך לתקן את הדברים שיחזרו על עצמם במהלך ההיסטוריה. אחד מהמאורעות הגדולים שקרו בהיסטוריה, אנחנו רוצים לדבר על השואה, אבל עכשיו אנחנו חוזרים לתקופה שהיו נביאים, לתקופה שהיו מאורעות כאלה כבר בעולם. אחד מהשקרים שאתם תרבו לשמוע בקשר לשואה, על ידי כל מיני גורמים, בדרך כלל פוליטיקאים, או כל מיני פובליציסטים, אנשים שכותבים ורוצים להשפיע על דעת הקהל, ויש לזה סיבות לא כל כך תמימות. אחד הדברים שתשמעו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה שאסור ואי אפשר להשוות שום דבר לשואה. השואה זה דבר ייחודי, לא היה מעולם, ואי אפשר להשוות אליו שום דבר, ואם אתה משווה אליו משהו, זה זילות השואה, וכל מיני קשקושים בסגנון הזה. זה שקר גמור. השואה היא אחת מיני רבות שהיו לנו בהיסטוריה. אנחנו רק אמרנו את זה עכשיו בפסח, בהגדה של פסח, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. מה זה לחלותינו? שואה. בכל דור ודור, השואה במילות המוח. היטלר היה אחד מיני רבים. בכל דור ודור יש היטלר. בכל דור ודור, שרוצה, שואף, לחסל את העם היהודי. ולחסל את העם היהודי זה לא רק להכניס אותו למשרפות ולחסל אותו פיזית. לחסל את היהדות. היה אחד כזה, מאוד מפורסם, הרבה לפני היטלר. קראו לו המן בן המדתה האגגי. שרצה לעשות משהו הרבה יותר גרוע ממה שהיטלר רצה ועשה. היטלר שאף להשמיד את כל העם היהודי. זה, הוא כתב על זה ספר, ושוב, הוא לא המציא את זה. זה כבר כתוב בספר תהילים. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. זה נכתב הרבה לפני היטלר. דוד המלך כותב את זה, לפני קרוב ל-3,000 שנה. יש גורמים בעולם ששואפים שעם ישראל לא יתקיים. אז היטלר היה אחד מהם. אבל קדם להיטלר המן. והמן היה הרבה יותר מסוכן. למה? כי אם ניקח למלחמת העולם השנייה, היא התרחשה לאורך 6 שנים, 6 שנים נוראיות, בין 1939 ל-1945. במשך 6 השנים האלה הצליחו הנאצים, יימח שמם וזכרם, לחסל קרוב לשליש מהעם היהודי, 6 מיליון יהודים. זה היה שליש מהעם היהודי שמנה לפני השואה בערך 18 מיליון אנשים. זה לקח להם 6 שנים, והם הצליחו להשמיד שליש מהעם היהודי. תסתכלו במגילת אסתר. במגילת אסתר, המן רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד. כך שהמגמות או הרצון של המן היו פי כמה וכמה יותר מאשר הנאצים והיטלר עם הרשמו וזהו. אני רוצה להראות לכם קטע מדהים בגמרא, שמי שמבין אותו יכול להסתכל אחרת על כל הסיפור של השואה. הגמרא במסכת מגילה מתייחסת לשואה שרצה המן להביא על העם היהודי. במקרה ההוא הוא רצה, הוא לא רק רצה, הוא קיבל אישור מהגורמים המוסמכים, המלך אחשוורוש, ששולט על כל 127 המדינות שבהם כל יהדות העולם הייתה מרוכזת. והוא קיבל כתב שנכתב ונחתם בשם המלך, וכתב שנכתב ונחתם בשם המלך, אין להשיב. It's מה שנקרא irreversible. בלתי הפיך. ואנחנו מציינים את זה כבר קרוב ל-2500 שנה. יש יום בשנה שבו אנחנו מציינים את הנס המדהים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בפורים, שהציל אותנו מהמן הרשע. הרבה שנים אחרי המן, בערך 600-700 שנה, היה דיון בבית המדרש בשאלה של השואה שתכנן המן להביא על העם היהודי. הדיון היה בבית מדרשו של לא אחר מאשר רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, התנא הגדול, רבי שמעון בר יוחאי, מחבר הזוהר הקדוש. הנה קטע בגמרא, שימו לב, יש פה דיון בבית המדרש של רבי שמעון בר יוחאי.
הנה הדיון, בוא נלמד אותו. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל שבאותו הדור כליה? עכשיו בואו נבין. רבי שמעון בר יוחאי הוא מה הרב של תורת הסוד, של תורת הקבלה, של תורת המספר. לבית המדרש שלו התקבלו רק תלמידים מובחרים. התלמידים האלה שהיו גאוני עולם, תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, שואלים אותו שאלה מדהימה. הם שואלים אותו, תגיד לנו, רבנו שמעון בר יוחאי, תסביר לנו מה עומד מאחורי הקלעים של הגזרה של המן. זה פירוש המילים פה. מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל, זה בלשון סגי נהור, זה להגיד את זה בהפוך. במקום להגיד נתחייבו ישראל, אז אומרים שונאיהם של ישראל, כאילו בלשון סגי נהור. מה הייתה הסיבה שהתחייב עם ישראל שבאותו הדור כליה, שימו לב, כליה, ממש כליה. למה השאלה הזאת היא שאלה מדהימה? מכיוון שהתשובה העיתונאית של הטיפשים על השאלה, זה מה זאת אומרת? היה איזה אנטישמי משוגע בשם אמן, שעלה לגדולה, והחליט להרוג את היהודים. זו ההסתכלות הטיפשית של הטיפשים. כלומר, העיתונאים, האנליסטים, אבל בבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי לא שואלים שאלות מטופשות כאלה. זה לא עובד ככה שיום אחד קם משוגע אנטישמי ומחליט להשמיד יהודים. זה לא עובד ככה. יש דבר שנקרא השגחה. יש בורא לעולם. ואנחנו הילדים שלו, בני בכורי ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, מה, הוא ייתן לכל איזה משוגע שרק עולה לו הסעיף להשמיד יהודים? זה לא עובד ככה. שום גוי בעולם לא יכול לבוא ולהחליט להרוג יהודים. זה לא האופן שהדברים מתנהלים. ותלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי ידעו את זה. ואם דבר כזה קרה, וזה קרה בתקופת המן, אז יש פה סיבה רוחנית, זה לא קורה סתם. את זה הם רוצים להבין. מה הייתה הסיבה הרוחנית שגרמה לזה שיקום פתאום אנטישמי כזה ויגיע לעמדת כוח שבו הוא יוכל לגזור גזרה כזאת? זאת השאלה שהם שאלו. טוב, אז הם שאלים את רבי שמעון בר יוחאי, בואו נראה מה הוא עונה להם. אמר להם, אמרו אתם. אמר להם, יופי של שאלה, אבל אם אתם כבר מספיק חכמים כדי להבין שדברים לא קורים במקרה וצריכה להיות סיבה, זה כבר מעלה. בואו תנסו כוחכם, תגידו לי מה אתם חושבים, מה יכולה להיות הסיבה. הוא נתן להם אתגר, כלומר הוא לא ענה להם, אלא אמר להם, בואו תחשבו בעצמכם. אז הם חשבו, ושימו להם מה הם אמרו לו. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. עכשיו זה קשור לדברים שמבוארים במדרש. בתחילת מגילת אסתר כתוב שהמלך אחשוורוש עשה משתה והזמין את כל תושבי שושן, ובקרב תושבי שושן שהייתה עיר הבירה, בתקופתו של אחשוורוש היו הרבה יהודים, וכל תושבי שושן היו מוזמנים למשתה הזה, והם הוזמנו עם כולם לבוא למשתה. זה המשתה השני, משתה שבעת הימים שנעשה רק לתושבי שושן. המשתה הראשון היה של 180 יום לשרי המדינות, לפרטמים, אבל עכשיו היה משתה, טוב, בתחילת המגילה. כתוב במדרש שהלכו היהודים למרדכי ולסנהדרין, באותה תקופה היה סנהדרין, וזה היה הדור האחרון של הנביאים, ושאלו אותם ללכת או לא ללכת לסעודה של המלך אחשוורוש. אמרו להם הסנהדרין, חד משמעית, אל תלכו. הם לא שמעו להם. היהודים בשושן לא שמעו לסנהדרין, ואמרו מה שאומרים היום כל מיני טיפשים. מה מבינים רבנים בפוליטיקה? הם קנאים, הם פנאטים, הם לא מבינים שזה יכול לקדם את הקשר בינינו לבין המלך, ואנחנו זקוקים לחסות של המלך, וכדאי שבכלל לא נמרוד, וזה ייראה כמרידה. והרבנים מובילים פה לאסון, ואסור לשמוע לרבנים, והם כן הלכו לסעודה. הם הלכו. אומרים תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי לרבי שמעון בר יוחאי, כנראה שזאת הסיבה. שלא שמרו והלכו ונהנו בסעודתו של אותו רשע, שהרי המגילה מביאה את הדברים ביחד. היא מתחילה מזה שהייתה סעודה וכולם הלכו לסעודה, ואחרי זה היא ממשיכה עם
אחר הדברים האלה גידל המלך את המן, ואת הגזרה של להשמיד להרוג ולמד את כל היהודים. כך חשבו התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי להשיב לו, וכאמור מדובר בגאוני עולם. זה לא פשוט להיות, להתקבל לישיבה של רבי שמעון בר יוחאי. לא פשוט, צריך להיות ברמה מאוד גבוהה. אז זה מה שהם אמרו לו. אמרו לו מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אז הוא אתגר אותם. הוא שאל אותם, אוקיי, בוא נניח שמה שאתם אומרים נכון, זה לא מסתדר קצת. למה? אם כן, שבשושן יהרגו, שבכל העולם כולו אל יהרגו. אם הקלקול היה שהם לא שמעו לסנהדרין בשושן, היהודים בשושן, למה הגזרה נגזרה על כל היהודים אשר בכל 127 המדינות של המלך? הגזרה צריכה להיות על תושבי שושן. כך שאל אותם, רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא אמר להם, מה שאתם אומרים זה לא מספיק, כי זה לא מסביר למה נגזרה גזרה על כלל. הרי מה הייתה השאלה שהם שאלו אותו? מפני מה נתחייבו שונאים של ישראל כליה, כלומר כלל ישראל, בכל 127 המדינות? אז זו הייתה הגזרה. אז הם אמרו לו, אוקיי, נתת לנו לנסות את כוחנו, ניסינו, אתה צודק, זה לא נראה תשובה נכונה או שלמה, אז תעזור לנו אתה, אמור אתה. אמרו לו, אמור אתה. אז הוא אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם. אתם צריכים לראות את ההיסטוריה בפרספקטיבה קצת יותר גדולה. נכון, המגילה מתארת מי הסעודה של המלך אחשוורוש ואילך. אבל היה גם משהו שקדם למלך אחשוורוש. מי היה המלך לפני אחשוורוש? איזה מלכות או איזה מעצמה שלטה? בבל. היה מלך בבבל בשם נבוכדנצר. והוא, מתואר בספר דניאל, פקד ציווה לבנות פסל גדול, וציווה להשתחוות לפסל הזה. ומי שלא משתחווה לפסל הזה, זורקים אותו לכבשן האש. וכולם השתחוו לפסל הזה, כולל היהודים. על זה הייתה הגזרה. לא על שנהנו מסעודתו של אותו רשע, או לא רק על כך שנהנו מסעודתו של אחשוורוש, אלא בגלל שלא השתחוו לצלם בתקופת נבוכדנצר. בגלל זה נגזרה להם גזרת כליה. עכשיו, התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, גם הם לא קוטלי קנים, מה שקוראים בסלנג לא פריירים, ואומרים לו, אוקיי, אנחנו נתנו לך תשובה ואתה אתגרת אותה. אמרת, אם ככה זה לא מסתדר. למה באמת הגזרה הייתה רק, לא רק על תושבי שושן? נכון? כך שאלת אותנו, גם לנו יש שאלה לשאול על מה שאתה אומר. אם זה בגלל שהם לא השתחוו, שהם השתחוו לצלם, אז הם אומרים לו, אם כך וכי משוא פנים יש בדבר, אם בגלל שהשתחוו לצלם התחייבו כליה, אז למה הקדוש ברוך הוא עשה להם נס והציל אותם? הם התחייבו כליה. אז למה היה נס פורים? אתם רואים, הם מאתגרים אותו בחזרה. וכאן הוא עונה להם דבר מדהים. אמר להם, הם לא עשו אלא לפנים, אף הקדוש ברוך הוא לא עשה עמהם אלא לפנים. כשהם השתחוו לפסל בתקופת נבוכדנצר, הם לא קיבלו את הפסל הזה בתור עבודה זרה. הפסל הזה אגב היה בדמותו של נבוכדנצר המלך. אלא הם עשו כאילו. כאילו. עכשיו, מה היה החטא פה אם זה כאילו? כי הם לא היו שם לבד, היו שם כל הגויים, וכל הגויים רגילים להשתחוות לפסלים. וכשנבוכדנצר ביקש מהגויים להשתחוות לפסל הזה, אז הם אמרו, אוקיי, יש לנו מספיק פסלים, יהיה עוד אחד, השתחוו גם לפסל הזה. אבל כשהגויים רואים את היהודים, שהם לא עובדי עבודה זרה, ואין להם פסלים, ואין להם צלמים, משתחווים לפסל הזה, זה היה נראה כאילו שגם היהודים מודים שצריך להשתחוות למשהו זולת בורא עולם. עכשיו, בליבם היהודים ידעו שזה לא, סתם הם עושים את זה כאילו. אבל איך זה התפרש בעולם? אצל אומות העולם, כחילול השם, כאילו שהיהודים משתחווים למישהו שהוא זולת בורא עולם, זה עבודה זרה. אז הם עשו כאילו, גם אני אומר הקדוש ברוך הוא, עשה איתם כאילו. אני מביא אותם למצב שבו הם כאילו, אבל זה לא סתם כאילו, זה כבר נכתב ונחתם בטבעת המלך, זה כבר מגיע לסעוטוטו, הולכים להשמיד, לא יישאר יהודים בעולם, ביום אחד. ובסוף הוא מציל אותם בגלל שבאמת באמת זה היה כאילו. למה זה מדהים מה שכתוב? קודם כל. שוב, זה מחזיר אותנו לזה. דברים לא קורים סתם בעולם, בטח לא לעם ישראל.
יש השגחה פרטית על כל יהודי ויהודי, על כל מה שקורה לו, ובטח על כלל העם. זה דבר ראשון, צריך לדעת את זה. אנחנו חיים בדור כל כך מבולבל, הדעת כל כך משובשת. אנחנו חיים בגלות רעיונית. אנחנו חושבים עקום, אנחנו חושבים כמו התרבות העולמית. אנחנו חושבים כמו שחושבים הגויים. המחשבה שלנו היא לא מחשבה יהודית, היא מחשבה גויית. ומי שלא לומד תורה, השכל שלו לא מתיישר, הוא נשאר עקום. לכן אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו תורת אמת, שמיישר את הדעת ומראה את הדברים נכון. כשאנחנו לומדים את הגמרא הזאת, אנחנו צריכים להבין, שום דבר בעולם לא קורה לשום יהודי, גם ברמה של הפרט, בלי השגחה, ובטח ובטח שלא לכלל ישראל. ולכן, כשאנחנו לומדים את הסיפור של פורים, של המן, שעמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו, והכל היה מוביל לכיוון שהוא הולך להצליח לעשות את זה. הוא קיבל את כל האישורים, הכל היה מוכן, נכתב ותכתב בטבעת המלך. אם נבין עכשיו שגם שם הייתה סיבה רוחנית לדבר והייתה השגחה והכל היה מידה כנגד מידה, נוכל לנתח נכון את מה שקורה בכל הדורות, כולל בדור שלנו, כולל בשואה וכולל מה שקורה היום. אפשר לשאול, צריך לשאול, לא אפשר, את השאלה הזאת ששאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי על המן, צריך לשאול את אותה שאלה על היטלר. מפני מה נתחייבו ישראל שבאותו הדור, קרי מלחמת העולם השנייה? כליה. כי זה לא דבר שקורה כאן בעולם הזה. אם אין חיוב רוחני לכלל ישראל, שום גוי בעולם לא יכול לגזור שום גזרה, ובטח לא לבצע שום דבר. אז צריך לשאול את עצמנו, למה באה השואה? ויהיו כאלה שיאמרו, אי אפשר לדעת. נסתרות דרכי האל, דרכי הבורא. לא נכון. אפשר לדעת. יש דרך בתורה להבין, כמו שאמרנו, זוכרים? למה נכתב התנ"ך? לספר לנו סיפורים? ממש לא. נבואה שנצרכה לדורות. זאת אומרת, מה שקרה בתקופת התנ"ך, ואז היו נביאים להסביר מה קרה, אותו דבר יקרה לדורות, לכן הנבואות האלה נכתבו. התנ"ך זה לא ספר היסטוריה. התנ"ך מלמד אותנו איך להתייחס לסיטואציות דומות שיקרו בעתיד, כאשר אין לנו את הנביא שיעמוד כאן, אבל יש את דבריו של הנביא שבאותה סיטואציה, כמו שהיא קרתה בעבר, אמר בדיוק מה הסיבה לדבר. אז בואו ננסה קצת לעשות את זה פה, להבין מה קורה. אני צריך לדעת ככה. גם בתקופה ההיא, של המן, בקטע שמופיע כאן בגמרא, מגלה רבי שמעון בר יוחאי, שזה שנהנו מסעודתו של אותו רשע, הרי מה הייתה הבעיה? אם נהנים מסעודה של רשע, נגיד שהאוכל היה שם כשר, אבל נגיד אפילו שהאוכל לא היה כשר. זה סיבה? לדף פנלטי? לעונש מוות כללי על כל עם ישראל? צריך לדעת ככה. הדבר הנורא שהיה בזה שהלכו לסעודתו של אותו רשע היה כפול. ראשית, שלא שמעו לסנהדרין. עדיין זה לא מחייב עונש מוות. עכשיו צריך להבין, למה הסנהדרין אמרו להם לא ללכת? מה, הם לא מודעים לפוליטיקה ולחשיבות של להיות בקשר טוב? אין שקר יותר גדול מזה שרבנים לא מבינים בפוליטיקה. אם יש מישהו שמבין באמת באמת מה צריך לעשות, זה רק מי שמחובר לתורה. לא כל הקשקשנים הפוליטיקאים עם האגו וחסרי הדעת שמקבלים החלטות מטומטמות לחלוטין. אפשר לראות את זה. אפשר לראות את ההחלטות של הגאונים שלא יושבים בבית המדרש. הם יודעים בדיוק איך לנהל את הפוליטיקה. אם יש מישהו שיודע איך להדריך את עם ישראל מה לעשות, זה רק אלה שלמדו את תורת השם שמורה בכל סיטואציה מה לעשות. אבל זה עדיין לא מחייב עונש מוות שלא שמעו לרבנים.
שלא שמעו לסנהדרין, שלא שמעו לנביאים. למה הנביאים אסרו ללכת לסעודה של אותו רשע? מכיוון שלא מדובר בסעודה תמימה בכלל. הרי מה עשו בסעודה? אכלו. אז נכון, האוכל היה כשר. לעשות כרצון איש ואיש, והסעודה כדת, הכל היה בהכשר, בהכשרים הכי מעולים והכי מעודרים. מה אבל הייתה הבעיה? שכל המקום הזה הוא מושב ליצים. הרי מה אוכלים? אוכלים, בסדר, גמרת לאכול, מה עושים? צריך גם תוכנית אומנותית? נכון? צריך אנטרטיימנט. אז מה עשו שם במסיבה הזאת? אז המגילה מתארת מה עשו. יהודים אוכלים אוכל כשר למהדרין, ומסתכלים על מה? על תחרות מלכת היופי. כשביום השביעי, המלך המשוגע הזה מצווה את אשתו לבוא שיראו את יופייה, כשהיא רק בכתר מלכות. זה מה שיהודים צריכים לראות? עם האוכל הכי כשר שיש? זה מושב של זימה ומושב ליצים. זה נקרא גילוי עריות. מגלה לנו רבי שמעון בר יוחאי שזה מצטרף גם לעבודה זרה. חוץ מהגילוי עריות. חוץ מהסעודה של המושב ליצים. זה מצטרף להשתחוו לצלם בתקופת נבוכדנצר. מה זה השתחוו לצלם? בואו נלמד עוד פעם. דברי רבי שמעון בר יוחאי טעונים לימוד. בעיקר שהוא מגלה לנו פה את דרכי ההשגחה. אז בואו תראו דבר מדהים. שכשרואים אותו, מתחילים להבין משהו. קודם כל מה קרה שם, ואחרי זה מה קרה פה. פה אני מתכוון למלחמת העולם השנייה. אני אדלק כאן לעשרת הדיברות. בואו תראו פה את שתי הדיברות הראשונות. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אני השם אלוקיך. כבר אמרנו, אלוקים זה authority, זה סמכות. אני השם אלוקיך. עכשיו זה מחייב, הדיבר הראשון מחייב את הדיבר השני. אם אני השם אלוקיך, אז לא יהיה אלוהים אחרים. עכשיו בואו נראה מה כתוב בדיבר השני, הוא ארוך, הוא מפרט. בואו תראו מה הוא אומר. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כי אני השם אלוהיך, לכן אין אלוהים אחרים. לא תעשה לך פסל וכל תמונה, אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעובדם. כלומר, יש פה שני דברים. לא לעשות פסל, ולא להשתחוות ולעבוד. מה פירוש המילים? השתחווה מבטאת כפיפות קומה או התבטלות בפני סמכות גבוהה יותר. עבודה שוב, זה התבטלות. עבד הוא עבד של מי שהוא עובד לו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אסור לכם להתבטל ולהחשיב שום כוח. אל זה כוח, אלוהים זה כוח, יש לאל ידי. שום כוח שאתם תתבטלו אליו, תשתחוו לו חוץ מאשר לקדוש ברוך הוא. וכאן כתוב איסור עבודה זרה. הזרות של העבודה זה כל דבר שהוא לא הדבר, הוא זר. במילים אחרות, הואיל ואני השם אלוקיך, אז רק אני הסמכות, וכמו שאמרתם, נעשה ונשמע את מה שאתה אומר, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, וכל פנייה מהסמכות האלוקית לאיזשהו כוח אחר, שהסימבול שלו הוא פסל כזה או פסל אחר, זה עבודה זרה. עכשיו תראו מה כתוב הלאה. נקרא את זה ברצף. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעובדם שוב. למה? כי אני השם אלוקיך. אבל כאן כתוב צירוף מילים נורא. אל קנה. כי אני השם אלוקיך אל קנה. בעניין הזה אין פשרות. על כל הדברים האחרים יש מידת הרחמים, יש אפשרות כזאת. בעניין הזה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו את זה חד משמעית, אין פשרות. כל מצב שעם ישראל ייקח איזשהו כוח אחר ויחשיב אותו לצד האלוקים או במקום האלוקים חלילה, פה אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקנה. יש פה קנאה. וכשאני מקנה, אז אני פוקד אבון אבות על בנים, על שינשים ועל רבעים לשונאי.
בעניין הזה יהיה פה עונש נוראי לארבעה דורות. שימו לב, הוא מזכיר פה ארבעה דורות. בנים, נכדים והילדים של הנכדים. פוקד אברון אבות על בנים, זה הדור השני, על שלישים, זה הדור השלישי, על רביעים, זה הדור רביעי, וזה חשוב לזכור את זה. עוד מעט תראו למה. לשונאי. ומה ההסבר? גם את זה צריך להבין נכון. מה פירוש הקדוש ברוך הוא פוקד אברון אבות על בנים? אז כתוב פה בסוף את ההסבר, במילה הזאת, לשונאי. מה זה לשונאי? לשונאי זה למכעיסאי, לאלה שעושים נגד. אומר התרגום, תרגום אונקלוס אומר כאן, פוקד אברון אבות על בנים, על שלישים ועל רביעים לשונאי, אז מוסיף תרגום אונקלוס שלא כדרכו, קד משלמין בניה למכתי בתר אבא התחום. כאשר הילדים ממשיכים לחטוא אחרי אבותיהם, ארבעה דורות. הם ישלמו את המחיר בדור הרביעי על כל ארבעת הדורות. ואני אל קנה, תראו מה אומר על זה רבנו בחיי. יש עוד אמרה שאני אדלג לרבנו בחיי. אומר רבנו בחיי כך, כי אני השם אלוהיך לבדי, אין ראוי שתמירני באחר, ואם תמירני אני אל. כלומר, יש כוח בידי להענישך. ואני קנה שמי שמניח אותי ועובד זולתי, אפקוד עליו אבון זה עד ארבעה דורות. ואין פקידה זו לטובה למרק את האבונות כאותה של 13 מידות של רחמים, השם השם כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת. שם זה באופן חיובי. אבל כאן הפקידה היא, אבל הוא להשמיד ולאבד את הכל. ועל כן אמר לסונאי. עכשיו תראו מה הוא אומר הלאה. ודע כי לא תמצא בכל התורה קנאה בהקדוש ברוך הוא, כי אם בעוון עבודה זרה. על שום חטא לא כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא מקנא. רק על עבודה זרה. והטעם. הנה הוא מסביר. כי כיוון שקיבלו ישראל עליהם אלוהותו של הקדוש ברוך הוא בקבלת התורה, הנה הם לקוחים לחלקו בייחוד, והם עם מיוחד לאדון יחיד. וכאשר הם נשמטים ממנו ופונים אל אלוהים אחרים, יקנה בהם כאיש אשר יקנה באשתו בלכתה לאחרים. לכן עבודה זרה אין איתה משחקים. ברגע שיהודי בודד, ובטח אם זה קבוצה, ובטח אם זה רוב עם ישראל, מחליטים שלא האלוקים הוא הסמכות, אלא יש סמכויות אחרות, זה נקרא עבודה זרה, אומר לנו, שאף אחד לא יגיד שהוא לא ידע מראש, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, על זה אני אקנה. שימו למה הוא אומר פה. אבל הוא להשמיד ולאבד את הכל. השמדה, פשוט כך, השמדה ממש. ואנחנו רואים את זה בחטא העגל. הקדוש ברוך הוא אמר, בגלל חטא העגל למשה רבנו, הרף ממני ואשמידם. מוזכרת המילה השמדה בתורה. השמדה. עבודה זרה זה השמדה. בזה לא משחקים. אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, זוכרים? השתחוו לצלם. זה הדבר הכי חמור שאפשר. מדובר שם בכל עם ישראל, חוץ משלושה אנשים. חנניה, מישאל ועזריה, שהיו מוכנים לזרק לכבשן האש ולא להשתחוות לצלם. אבל כל האחרים השתחוו. וגם כל האחרים כשהשתחוו, מגלה להם רבי שמעון בר יוחאי אחרי שהם שאלו אותו, אז אם ככה, למה באמת הקדוש ברוך הוא לא קילה אותם? זה היה כאילו. אבל הכאילו הזה זה משחק מאוד מסוכן. הכאילו הזה מביא המן, שמקבל את כל האישורים מהסמכויות להשמיד את העם היהודי, ורק ברגע האחרון הקדוש ברוך הוא משנה את זה. זה לא קרה במלחמת העולם השנייה. במלחמת העולם השנייה זה היה מאוד רציני. הם לא עשו לפנים. הם עשו בכוונה. למה אני מתכוון? כאן אני אגיד דברים שמאוד קשה לשמוע אותם, אבל צריך להגיד אותם. ואני מתנדב, אין לי בעיה עם זה. צריך להגיד את האמת. איפה היה אלוקים בשואה? הוא היה בשואה. הוא היה בשואה. הכל היה בהשגחה, הכל קרה כי כך לשם הדברים הובלו על ידי הבחירה הנוראית של עם ישראל.
ובואו נחבר כמה דברים שהשכל הפשוט מחבר אותם ממש, זה צריך להיות עיוור כדי לא לראות את מה שאני רוצה להגיד לכם. במלחמת העולם השנייה, מדינה דמוקרטית המתקדמת ביותר בעולם, הכי תרבותית, גרמניה, לפני מלחמת העולם השנייה, בבחירות דמוקרטיות, נתנה את הכוח להיטלר ולמפלגה הנאצית. הוא נבחר כדת וכדין לפי חוקי הדמוקרטיה, שהטיפשים שלא מבינים עד היום שהדמוקרטיה היא כישלון טוטלי, והראיה היטלר, עד היום ממשיכים להחזיק מזה, כאילו שזה הדבר הנכון. דמוקרטיה. היטלר נבחר בבחירות דמוקרטיות, על ידי העם הכי תרבותי בעולם, בהיסטוריה של האנושות. גרמניה שלפני הנאציזם הייתה פנינת התרבות של אירופה ושל העולם. וכשעלו הנאצים לשלטון, הם חוקקו חוקי אפליה. היטלר בעצמו היה שונא ישראל. הוא כתב עוד לפני שהוא נהיה פירר, מה הוא רוצה לעשות ועל מה, בשביל מה הוא חי. איזה מלחמה הוא הולך ללחם? מיינקראפט, מה המלחמה שלו? להשמיד את היהודים בעולם. וזה התחיל בהדרגה. ב-33 הם עלו לשלטון, 34-35 הם התחילו את ההפרדה וחוקי הגזע וכן הלאה, ואז המלחמה פרצה ב-39, 6 שנים אחר כך. אחד הדברים שכולם זוכרים אותם, ככה אני למדתי בבית ספר, ככה טמטמו לי ולחבריי ולכל ילדי ישראל את השכל בבתי הספר, שהנאצים היו אנשים רעים ומנובלים והם חוקקו את חוקי הגזע. עכשיו, כשלימדו אותנו על חוקי הגזע, חוקי נירנברג, היה ברור לגמרי שחוקי הגזע זה הדבר הכי נורא שאפשר לעלות על הדעת. ואנחנו כילדים לא הבנו מה זה חוקי נירנברג, ואמרנו, כן, בטח, מה זה? זה משהו שאומר שהיהודים הם לא... הם... ככה התחילו לעשות דלגיטימציה ליהודים. לימים. גדלתי וקצת למדתי את הדברים. לא רק אני, אבל כל אחד יכול ללמוד את זה, אני אראה לכם את זה כאן. והלכתי לבדוק מה הם חוקי הגזע, מה הם חוקי נירנברג אלה שהתחילו את כל התהליך שבסופו של דבר הוביל להשמדת היהודים. אז אני אדלג לשם רק להראות לכם את חוקי נירנברג, ואני רוצה לומר את הדבר הבא. חוקי נירנברג, כפי שתראו אותם עוד מעט, היו מי שחושב, שוב, שסתם יום אחד קם לו איזה מטורף בשם היטלר ומחליט להשמיד יהודים, אז הוא כופר גמור בהשגחה. יש השגחה בעולם, לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. המצב בגרמניה שלפני הנאציזם, אני מדבר על 150 שנה לפני, בואו לא נשכח, גרמניה וצרפת היו שתי המדינות שאחרי המהפכה הצרפתית הפכו את סדרי העולם. זאת הייתה המהפכה, זה היה עניינה של המהפכה הצרפתית. לשחרר את האדם מכבלי הסיאוב של השלטון של הכנסייה ולצאת לעולם חדש, רנסנס, עולם של חופשיות, ליברטה וכן הלאה. גרמניה וצרפת היו הראשונות שנתנו שוויון זכויות ליהודים כחלק מהעולם החדש, המפוקח יותר, המודרני יותר, המתקדם יותר, הליברלי יותר. זאת אומרת, היהודים הם לא אנשים שצריכים להיות סגורים בגטו ואסור להם לעבוד וכן הלאה, הם יכולים לצאת מהגטו. יופי של דבר, נכון? בפשטות, איזה יופי. היהודים עד היום היו מנודים, עכשיו הם חלק מהעניין. מה
הדבר הזה קרה. הדבר הזה גרם לדבר נורא והיום, שלא היה כמותו מאז התחלת המסע של העם היהודי על ההיסטוריה, על במת ההיסטוריה. תנועת ההשכלה, או יותר נכון, תנועת ההשכלה. תנועת ההשכלה היו בעצם, אם נתמצת אותם, מה שהיה שם זה ככה. יהודים, במשך הרבה מאוד שנים, קרוב לאלף שנה, כנראה שקצת יותר במקומות שונים באירופה, היה יישוב יהודי, היו סגורים בגטאות, בגלל האנטישמיות הנוראית של הכנסייה הקתולית, ואחר כך גם הפרוטסטנטית שלא הייתה פחות אנטישמית ממנה. האשימו את היהודים בכל החולאים של העולם. הם מרעילי הבארות, הם גרמו למגפה השחורה, הם רוצחי האל, הם כל הרוע שבעולם. וכך הם תדלקו את האנטישמיות לאורך יותר מאלף שנה. ואז באה המהפכה, המהפכה הצרפתית. והמהפכה הצרפתית זורקת את הכנסייה לזה, לפח, ומשליטה את האתאיזם ואת העולם החדש. היהודים יוצאים מהגטו. עכשיו הם יכולים להשתלב בחברה. וזה היה האסון הנורא. יהודים יצאו מן הגטו עם הצורה היהודית, עם הלבוש היהודי, עם סגנון החיים היהודי. ועכשיו יש להם הזדמנות מדהימה שקורית פעם בהיסטוריה, שבה אומות העולם נותנות שחרור וחופש. ואז הם עמדו בפני דילמה נוראית. יש לנו מצד אחד אפשרות להשתלב בחברה, אבל אם אנחנו נשמור על חוקי היהדות, דהיינו חוקי כשרות וחוקי שבת וחוקי נישואים, אז עדיין זה יבדל אותנו מן הגויים, ואנחנו רוצים לעלות על העגלה ולהיות חלק מהתרבות העולמית המתחדשת והמודרנית והמתקדמת. ואז קרה האסון הזה. הם הקימו תנועה שעניינה היה לבטל את היהדות הישנה. והם עשו הכל כדי לעשות את זה. הם הפסיקו לשמור שבת ולשמור כשרות, הם בעצם חילנו את העם היהודי, המשכילים. אני מדבר עכשיו על 150 שנה לפני היטלר. כמעט 230 שנה מהיום אחורה. תנועת ההשכלה. ראשי תנועת ההשכלה, כמו שאתם מכירים בטח או שמעתם את השם מנדלסון וחבריו, היה שם קבוצה של יהודים שהחליטו לעשות רפורמות ביהדות כדי להתקרב יותר לתרבות של הגויים. שם הקימו את התנועה הרפורמית. זו שהיום בכותרות, אבל הם לא נולדו היום, הם נולדו אז. אז התחילה הרפורמה. ואז הם אמרו, אנחנו לא יהודים. הם רצו למצוא חן בעיני הגויים, ולכן הם רצו או עשו כל שביכולתם להיפטר מהתדמית היהודית שלהם. והם הפכו להיות האוטו-אנטישמים, שונאי יהדות בכל רמ"ח איבריהם ושס"ה גידיהם. הם התבוללו, הם התנצרו, למרות שהיה שם באמת פתיחות והכל, אבל עדיין אתה לא יכולת להשתלב, לקבל עבודה מכובדת, כמו, אני יודע, אפילו ללמוד באוניברסיטה. אתה לא יכול אם אתה לא נוצרי. אז הם התנצרו. הם ביטלו את היהדות והם הקימו והחליטו, הם הקימו תנועה, תנועת ההשכלה עניינה היה, אנחנו לא מחויבים יותר לתורת השם. אין מרד כזה בהיסטוריה של העם היהודי. גם בתקופות הכי נוראיות של עבודה זרה, כמו למשל בתקופת אחאב ואיזבל, לא כפרו במציאות השם. עבדו עבודה זרה בשיתוף. הראיה, אליהו הנביא אומר להם, בהר הכרמל, נכון? שם שהיה את כל העימות שלו עם נביאי הבעל, שהיו אותם כהני דת שהביאה איזבל, שלימדו לעבוד עבודה זרה. אז עבדו עבודה זרה. מה אבל אומר להם אליהו? שהיה את הוויכוח שם עם כהני הבעל. עד מתי, הוא פונה לעם ישראל ואומר להם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו, ואם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. זאת אומרת, שגם בתקופה הכי נוראית של עבודה זרה, לא הייתה כפירה באלוקים, אלא עשו גם את זה וגם את זה. בתנועת ההשכלה, אין אלוקים, אין תורה. יהודי לא מחויר, אני בכלל לא רוצה להיות יהודי.
שנאו את היהדות שלהם. עכשיו, אם היה מדובר באדם אחד או שניים, אז חריגים כאלה היו בכל דור. מומרים היו בכל דור. הם הקימו תנועה לאומית שהתחילה בגרמניה, בברלין, מאותה ברלין, שחי במנדלסון וחבריו שהקימו תנועת המרד באלוקים, 150 שנה אחר כך באותה ברלין קמו הנאצים ממח שמה וזכר. מי שלא רואה את זה הוא עיוור טוטלי. עכשיו מה הם עשו? אין אלוקים, אין תורה, אין מחויבות לתורה. התנצרו, התבוללו, התחתנו עם גויות. זה התחיל מגרמניה, ממרכז אירופה, משם זה עבר למערב אירופה, וכל מדינות אירופה האחרות, בלגיה, צרפת. וזה התפשט למזרח אירופה, ושם גם היה קומוניזם שהיה צרה בפני עצמה, שגם היא אתאיסטית. אבל היה מכנה משותף בין המשכילים לבין הקומוניסטים, היהודים. המכנה המשותף זה, אנחנו עוקרים כל קשר לתורת ישראל ולמצוות התורה ולאלוקים. ומעשה שטן הצליח, ואם אנחנו מסתכלים על 230 שנה מאז, הם הצליחו, וזה רק הם, לפניהם לא היה דבר כזה, הצליחו לחלן את רוב יהדות העולם, עד היום. רוב יהודי העולם חילונים, דיינו, מנותקים מהתורה ומן האלוקים ומצוות התורה, בגלל מנדלסון, בגלל המשכילים. הם הצליחו ליצור מצב שרוב עם ישראל ימרוד בסמכות האלוקים. דבר כזה לא קרה בהיסטוריה. לא קרה בהיסטוריה. על דבר כזה הקדוש ברוך הוא אומר, זה נקרא עבודה זרה. לקבל סמכות אחרת, זולת סמכות האלוקים, הקדוש ברוך הוא פה הוא אל כנר. עכשיו אני רוצה להראות לכם כמה מקורות. זה לא פשוט, מה שאני אומר פה, לא פשוט לשמוע, אבל זאת האמת. האמת לא תמיד פשוטה. בואו תראו. נבואה שנצריכה לדורות. נכתבה, נכון? בואו נראה את פרק א' בישעיהו. חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו יותם וכו'. שימו שמיים והאזיני ארץ, כי השם דיבר. בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. הוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את השם. ניעצו את קדוש ישראל, נזורו אחור. ואז הוא נותן להם פה את כל נבואות התוכחה, בהמשך כתוב שם כך, שימו לב, אם תבואו ושמעתם, בא הנביא, בסיטואציה דומה לזה, לא חמורה כל כך כמו שהיא הייתה בתקופת ההשכלה. כמו שאמרתי, אין מה להשוות את זה. כי בתקופת ההשכלה אין בכלל אלוקים. אין תורה ואין אלוקים. כאן הם עזבו את אלוקים, אבל גם כן עזבו חצי חצי. פוסחים על שני הסעיפים. ואז בא הנביא ישעיהו ומזהיר אותם ואומר להם, אם תבואו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו. ואם תמענו ומריתם, חרב תאוכלו. תאוכלו, החרב תשמיד אתכם. והם לא שמעו לו. וחרב הבית. בתקופת ישעיהו גלו את עשרת השבטים, יותר מאוחר חרב בית ראשון, לא שמעו לנביאים. עבדו עבודה זרה, גילוי עריות השפיכות דמים, על זה נחרבה הארץ, על זה יצאנו לגלות. אתה צריך להבין, זה לא איזה, זה חוזר על עצמו בהיסטוריה. אין פה חוק התיישנות. מי האיש החכם, אומר ירמיהו הנביא, לפני חורבן הבית הראשון, מי האיש החכם ויבן זאת? צריך להיות חכם כדי להתבונן בדבר ולהבין את זה. יש פה חוכמה ובינה. מי האיש החכם ויבן את זאת? ואשר פי השם אליו ויגידה, על מה עבדה הארץ? למה? למה הייתה השואה? ואני משתמש בכוונה במילה הזאת. כי חורבן בית ראשון הייתה שואה. חורבן בית המקדש, בית השם, גלות של כל עם ישראל מארצו. למה באה השואה הזאת? אז ירמיהו שואל, מי האיש החכם ויגיד, על מה עבדה הארץ? ויאמר השם, על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם. ולא שמעו בקולי, ולא הלכו בה, וילכו אחרי שרירות ליבם. בגלל זה עבדה הארץ. והוא אומר שמה,
וילכו אחרי שרירות ליבם ואחרי הבעלים אשר לימדו אבותם. לכן כה אמר השם צבאות אלוהי ישראל, אם מי מאכילם את העם הזה לענה והשקיטים מראש, והפיצותים בגויים אשר לא ידעו המה ואבותם, ושלחתי אחריהם את החרב עד כלותי אותם. שימו לב, זה חוזר על עצמו, זה כבר היה בחטא העגל. הרף ממני ואשמידם ואכלם. כליה, כמו שרבנו בחיי מביא, אל קנה. כשעוזבים את האלוקים, עוזבים את התורה, אין לעם ישראל זכות קיום. זה קרה בגלות עשרת השבטים, זה קרה בחורבן בית ראשון, זה קרה בחורבן בית שני. זה כמעט קרה אצל המן, וזה מה שרבי שמעון בר יוחאי מלמד אותה. השתחוו לצלם. עכשיו אני רוצה להתייחס לעוד שאלה. אם זה כך שואלים, שואלים השואלים, אז אחרי ששואלים איפה היה אלוהים בשואה, ואני אומר, אלוהים היה בשואה. זה בדיוק העניין שלא עשינו מה שצריך, ואלוקים אמר לנו מראש מה יקרה אם לא נעשה מה שצריך. אז השאלה הבאה ששואלים, אז איך נרצחו כל כך הרבה צדיקים בשואה? כל כך הרבה אנשים, אם היו נהרגים רק הרשעים, רק הכופרים, רק המשכילים ואלה שהלכו בדרכם, אבל נהרגו גם הרבה יהודים שומרי תורה ומצוות. נלקחו מבית המדרש עם הגמרות, צרפו אותם ורצחו אותם. גם זה כתוב. בואו נראה. תראו מה כתוב כאן בספר יחזקאל. יחזקאל חי בתקופה שלפני החורבן, 5 שנים לפני החורבן, דיברנו על זה בארצות אחרות. ויש פה חזון שרואה הנביא יחזקאל בפרק ט'. והוא אומר כך, הוא רואה, הקדוש ברוך הוא מביא אותו בחזון הנבואי מבבל לירושלים לבית המקדש, ובואו תראו איך הוא מתאר כאן. ויקרא באוזני קול גדול לאמור, קרבו פקודות העיר, ואיש כלי משחיתו בידו. כלומר, הוא כביכול מתאר שהקדוש ברוך הוא מדבר, והוא מבקש מהאחראים, כלומר מהמלאכים, שהם עושי דברו. לקרב את פקודות העיר. פקודות העיר זה ירושלים. והוא רואה כך, והנה 6 אנשים באים מדרך שער העליון אשר מפני צפונה, ואיש כלי מפצו בידו. ואיש אחד בתוכם לבוש בדים וכסת הסופר במותניו. ויבואו ויעמדו אצל מזבח הנחושת, וכבוד אלוהי ישראל נעלה מעל הכרוב אשר היה עליו אל מפתן הבית. עכשיו הנביא יחזקאל מתאר פה חיזיון נבואי. כביכול הקדוש ברוך הוא נמצא שם על המפתן, ויש פה את המלאכים האלה, ששת המלאכים האלה, ועכשיו מתנהל דו שיח ביניהם. וכבוד אלוהי ישראל נעלה מעל הכרוב אשר עליו אל מפתן הבית, ויקרא, מי? הקדוש ברוך הוא, קורא, אל האיש לבוש הבדים אשר כסת הסופר במותניו. ויאמר השם אליו, עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, והתביא תתיו על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים, על כל התועבות הנעשות בתוכה. ולאלה אמר באוזני, עברו בעיר אחריו, כלומר, אחרי שאתה הראשון יעשה תו, יעשה סימן על מצחות האנשים, אז אתם, הקבוצה של 5 אנשים הנוספים, ילכו אחריו, ויכנסו, עברו אחריו בעיר אחריו, והקו, אל תחוסו עיניכם ואל תחמלו, זקן ובחור ובתולה ותו ונשים תהרגו למשחית. ועל כל איש אשר עליו התו, אל תיגשו. וממקדשי תחלו, ויחלו באנשים הזקנים אשר לפני הבית. אז כך הוא מתאר מה הולך לקרוא בירושלים. הוא אומר, נגזרה פה גזרה, הקדוש ברוך הוא אמר, לעשות תו, תו זה סימן, על מצחות האנשים הצדיקים. והוא אומר עכשיו, בשלב הזה הוא אומר למלאכים האלה, אתם הולכים אחר כך, וכל האנשים שאין עליהם את התו, תהרגו אותם. אבל כתוב פה בהמשך, וממקדשי תחלו. זאת אומרת, הגזרה על ירושלים, תתחילו לכאורה בפשט מאזור בית המקדש. ויחלו באנשים הזקנים אשר לפני הבית. אני מדלג פה רגע. הנה, לגמרא במסכת שבת. הגמרא במסכת שבת בדף נונאי מתייחסת למה שמתאר יחזקאל בפרק ט', תראו מה כתוב בגמרא. אמר רבי אחא ברבי חנינא, מעולם לא יצתה מידה טובה מפי הקדוש ברוך הוא וחזר בה לרעה, חוץ מדבר זה. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח משהו טוב, אז הוא אף פעם לא חוזר בו, חוץ מפעם אחת שזה קרה. מתי זה קרה? בסיפור שמתאר יחזקאל.
מה הקדוש ברוך הוא אמר לי יחזקאל? כלומר, מה יחזקאל ראה בחזון הנבואי? שהקדוש ברוך הוא אומר, יש דין עכשיו שצריך לעשות בתושבי ירושלים שעובדים עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז הוא מבקש מהמלאך לשים סימן, תו, על האנשים הצדיקים, וכל אלה שאין עליהם את התו, הוא ישמיד אותם. כן? אבל בפועל זה לא מה שקרה. דכתיב, ויאמר השם אליו, עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, ויתווה את התו על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים על כל התועבות הנעשות בתוכה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל, לך ורשום על מצחם של צדיקים תו של דיו, שלא ישלטו בהם מלאכי חבלה. ועל מצחם של רשעים תו של דם, כדי שישלטו בהם מלאכי חבלה. אז כולם סומנו, אלה סומנו לטובה ואלה סומנו לרעה, כן? עכשיו שימו לב מה קרה, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר. היה דיון בבית דין של מעלה, אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, מה נשתנו אלו מאלו? למה אלה יש עליהם תו שכאילו מציל אותם, ואלה יש עליהם תו שהם הולכים להשמדה? אמר לה הקדוש ברוך הוא למידת הדין, הללו צדיקים גמורים והללו רשעים גמורים. זאת הסיבה, מאוד פשוט. מי שצדיק, צדיק, אז הוא לא ייפגע, ומי שרשע ישלם את המחיר. מידת הדין לא מוותרת לו. אמרה לפניו, ריבונו של עולם, היה בידם למחות ולא מיחו. נכון שהם צדיקים? אבל הם יכלו להקים כל זעקה, כל מחאה, למנוע מהרשעים להיות רשעים, והם לא עשו את זה. על זה מגיע להם לבד, שמידת הדין תפגע בהם. אמר לה, הקדוש ברוך הוא למידת הדין, תראו, עדיין רוצה להציל את הצדיקים, גלוי וידוע לפניי שאם מיחו בהם, לא יקבלו מהם. זה לא היה עוזר, לא היו שומעים להם. מי שומע לרבנים? לא רק היום לא שומעים, גם אז לא שמעו. לא היו שומעים להם, אז זה לא היה יעיל. מה הטענה של מידת הדין? שהם יכלו למחות, אף אחד לא היה מקשיב להם. מידת הדין לא מוותרת. אמרה לפניו, ריבונו של עולם, אם לפניך גלוי, הוא אמר לה, גלוי וידוע לפניי. לפניי, אם לפניך גלוי, להם מי גלוי? הם לא יודעים. והם צריכים לעשות גם אם לא ישמעו להם. הם לא יודעים שישמעו או לא ישמעו להם, והם לא צריכים לעשות את זה, והם לא עשו את זה. והיינו דכתיב, זקן בחור ובתולת תו ונשים תהרגו למשחית, ועל כל איש אשר עליו התו, אל תיגשו, וממקדשי תחלו. הוא כתיב, ויחלו באנשים הזקנים אשר לפני הבית. מי אלה האנשים הזקנים? הצדיקים? תני רב יוסף, אל תקרא מקדשי וממקדשי תחלו, אלו מקודשי, אלו מקודשי. אלו בני אדם, תקשיבו טוב, שקיימו את התורה כולה, מאלף ועד תף. משם תתחיל. למה? בגלל שהיה בידם נמחות ולא מיחו. ואפילו אם לא היו מקשיבים להם, הם לא יכולים לדעת מראש לא יקשיבו להם. ועל זה הם נידונו כמו כל האחרים. מה כתוב כאן? כתובה פה התשובה על השאלה. מה הייתה השאלה, זוכרים? איך נהרגו כל כך הרבה צדיקים? בשואה. זה לא קרה רק בשואה הזאת, זה קרה גם בשואה של בית ראשון. וכאן יש לנו גילוי של צורת ההנהגה. והקדוש ברוך הוא רוצה להציל את הצדיקים. מידת הדין לא נותנת. ומידת הדין גוברת בעניין הזה, ולכן גם שמה. תראו הלאה מה כתוב כאן. גמרא במסכת בבא קמא בדף סמך, אמר שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, אין פורענות באה לעולם אלא בזמן שהרשעים בעולם. אף פעם לא יבוא אסון בלי רשעים. במילים אחרות, אסונות לא קורים. אסונות הם דברים שאם האנשים מתנהלים בצורה רעה, הם מביאים על עצמם את העונש. מי אשם באסונות? הרשעים. אין פורענות באה לעולם, כל פורענות, אלא בזמן שהרשעים בעולם. אבל ממשיכה הגמרא. אין פורענות באה לעולם אלא בזמן שהרשעים בעולם, ואינה מתחלת אלא מן הצדיקים תחילה. בזמן ששולטת מידת הדין, הראשונים שמשלמים את המחיר זה הצדיקים. כלומר, הפורענות נגזרה בגלל הרשעים, אבל הראשונים שמשלמים. למה? שנאמר, עכשיו, איפה זה כתוב בתורה? כי תצא אש ומצאה קוצים. מתי אש יוצאת? בזמן שקוצים יצויים לה, אחרת היא לא יכולה להתפשט, אלא אם כן יש קוצים, שזה עצים חסרי חיות, שהם נדלקים בקלות.
אז כי תצא אש ומצא קוצים, הקוצים הם אלה שגורמים לאש להתפשט, ואינה מתחלת אלא מן הצדיקים תחילה, שנאמר בהמשך הפסוק הזה, כי תצא אש ומצא קוצים, ונאכל גדיש. מה זה גדיש? זה התבואה הטובה, זה לא הקוצים. הראשונים שנפגעים זה הגדיש, בגלל הקוצים. כי תצא אש ומצא קוצים, ומתי אש יוצא בזמן שקוצים מצויים לה, ואינה מתחלת אלא מן הצדיקים, שנאמר ונאכל גדיש. ואכל גדיש לא נאמר, אלא ונאכל גדיש, שנאכל גדיש כבר, כלומר הם הראשונים שנפגעים. תני רב יוסף, מה ידיחים ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר? מכת בכורות, באה פורענות על המצרים, כי הם היו רשעים, מתו הבכורות. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם תהיו בתוך הבתים, עם הדם על המשקוף והשתי המזוזות, ואז הקדוש ברוך הוא יפסח, המשחית יפסח, ולא יבוא אל בתיכם לנגוף. דעו לכם אבל, שאסור לצאת מהבית. לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, כי אם תצאו, אז הואיל וניתן רשות למשחית, אינו מבדיל בין צדיקים לרשעים. ולא עוד, אלא שמתחיל מן הצדיקים תחילה, שנאמר, והכרתתי ממך צדיק ורשע. יש מושג שנקרא כל ישראל ערבים זה בזה. ומה שקרה בתקופת ההשכלה, זה היה מרד שלא היה נחלתם של בודדים. הם הצליחו, מעשה שטן הצליח, והם הצליחו להשפיע על רוב עם ישראל. עד היום, עד היום. לא היה מרד כזה בהיסטוריה של העם היהודי. תמיד היו מומרים, תמיד היו פוקרים, מומרים לתיאבון, סתם כאלה שלא בא להם. אבל לעשות תנועה אידיאולוגית שמנתקת את היהודי מהר סיני ואומרת לו, תהיה יהודי ותעשה מה שבא לך. זה לא קרה. ועל זה הקדוש ברוך הוא לא מוותר. איך כתוב שמה? פוקד אברון אבות על בנים, על שילשים ועל ריבים. תעשו את החשבון. ממנדלסון עד השואה, ארבעה דורות. קדמה שלמין בנייה למיכתה בתר הבאת האון. הם התחילו את זה, אבל הילדים המשיכו בדרך הזאת, כאילו שזה כך צריך להיות. צריך להיות עיוור כדי להגיד שאין קשר בין מה שקרה בברלין בתקופת ההשכלה לבין מה שקרה 150 שנה באותה ברלין. ובואו תראו מה קרה. הם הטיפו לזה שצריך לבטל את העם היהודי. בואו נהיה גרמנים, בואו נהיה קוסמופוליטים. אין צורך להתבדל ולהישאר יהודים. ועד היום אגב, יש כל מיני כאלה שעושים את זה, או ששואפים לעשות את זה. שככל העמים בית ישראל, באופן אידיאולוגי. יש פה קטע מצמרר, שנכתב ממש בתחילת השואה. הוא נכתב על... הדברים האלה זה דרשה שנסע רב באירופה, במקום שלא הייתה בו השואה. בשוויץ, בציריך. ציריך, שוויץ הייתה מדינה ניטרלית לאורך כל המלחמה. עמד הרב רבי מרדכי יעקב ברייש בשוויץ בחשוון 1939, זה בערך חודשיים אחרי הפלישה לפולין, אחרי ה... כן. והוא אומר את הדברים הבאים, תראו מה כתוב כאן. זה הדברים שהוא אמר בדרשה הזאת. בתענית ציבור שהוכרזה ביום כבזיין בחשבן תף רש צדיק תת. אז הוא אומר כך, מבואר בגמרא, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. אדם בודד. אבל על אחת כמה וכמה כשאומה שלמה רואה שיסורים באים עליה. ודאי החוב לפשפש במעשיהם, כלומר לחפש מה לא בסדר, איך אנחנו מתנהגים לא נכון שבגלל זה באה אלינו הצרה. ואם נפשפש במעשינו, עכשיו הוא מדבר על הדור שלו ועל מה שקרה שם. ואם נפשפש במעשינו, נבוא למסקנה שהאשם אצלנו הוא. אנחנו בעצמנו הגורמים לזה. מי אשם בשואה? המשכילים. אלה שבאופן אידיאולוגי עזבו את היהדות. בואו תראו. יודע אני כעת, הוא אומר, את צרי ליעקב. ואין לחפש מומים ולעורר דינים חס וחלילה. אבל לאידך גיסה, בעת צרה גדולה כזו, נעמוד עם האמת פנים אל פנים.
מה היה תשלום הגמול עבור הטובות והישועות שהשפיע עלינו הבורא יתברך שמו? זה יותר מ-100 שנים שהתנוצץ בלב עמים אור הצדק וההשכלה, ליתן ליהודים שוויון ואזרחות להיות נחשבים כשאר בני אדם, לאחר כמה מאות שנים שאנחנו קודר שכוחי ראש בהגבלות שונות. ומה היה תשלום הגמול? לדאבוננו הגדול, תמונה מעצבת לי מאוד. דור עיקש ופטלטול. חלק מאחינו בני ישראל במדינות ידועות, ובראשם מדינת אשכנז, כלומר גרמניה, שהגיעו לרמות, למשרות רמות בין הגויים, תמורת, מה הם שילמו בתמורה? תמורת התנהגות כמותם בפריקת עול תורה ומצוות. קראו אספות לחתוך מידת היהודים גזרים ונתחים. הרפורמה. לחתוך, זה לא, יותר זה לא רלוונטי, לחתוך מתוך היהדות גזרות ונתחים, גזרים ונתחים, ושיטת המתקדמים, ליברליזם, נתרבו מיום ליום לפרוק עול התורה והיהדות. כלומר, שבת, נבלות וטריפות, טהרת המשפחה, כולם מותרים, אין צורך יותר לשמור לא שבת, לא אוכל כשר, לא טהרת המשפחה. וגם בתוך נשמת הקדושה של עם ישראל, בבתי הכנסת, חדרו ועמקו אורגן וכלי נגינה של נשים וכדומה, וגם את הקשר עם ארץ אבותינו חרדו לשרש מאיתנו. המשכילים אמרו, ברלין ירושלים, לא צריך עוד לשאוף לחזור לארץ ישראל ולמחוק מהתפילות את זכר ציון וירושלים. בקיצור, אמרו, נהיה ככל הגויים. ובדיוק במקום המשפט שם הרשע, באותו מקום שבני המדינה היו מתקבצים לשפוט את הדת והיהדות בחושבם שבזה ימצאו חן בעיני שכניהם הגויים, שם הרשע. מאותה מדינה ומאותו מקום יצא הרשע למחות ולאבד את כל עם ישראל עד שורשו, בלי שום חמלה וחנינה רחמנה לצלם. דברים שאמר בתחילת השנה, זה עוד לפני שהיו משרפות לפני הכל. כי פשוט מי שלומד תורה רואה את זה, זה כתוב בגמרא שהראיתי לכם שם על רבי שמעון בר יוחאי. זה כתוב בתורה הקדוש ברוך הוא אל קנה, אין אפשרות לשחק במשחקים. כשמחליטים למרוד בנעשה ונשמע, למרוד באלוקים, לבטל את מצוות התורה, זה העונש, זה עבודה זרה, לעבודה זרה הקדוש ברוך הוא לא מוכן. רבי נחמן וסרמן, טוב, אני לא אכנס לזה עכשיו, זה ארוך. אני פעם נתתי שיעור בעניין הזה, השיעור הכי ארוך שנתתי בחיי. לא תאמינו, 8 שעות הרצאה. 8 שעות הרצאה, אני לא מגזים. זה היה באחד מהמסעות שהדרכנו לאירופה, אני עשיתי כמה מסעות לפולין לפני בערך 10 שנים, ונסענו באוטובוס מקרקוב לצ'כוסלובקיה. זה מרחק של 8 שעות. אז אני עמדתי שם ליד הנהג עם מיקרופון ונתתי שיעור של 8 שעות. ויש לי פה הרבה מאוד אינפורמציה, אבל זה פשוט דבר מדהים. כאמור, זאת הצורה הנכונה של השקפת הדברים. דברים לא קורים במקרה. אני אגיד את זה בצורה הכי ברורה. איפה היה אלוקים בשואה? הוא היה שם. השואה הייתה דבר שהתחייב מהמצב של המרידה במלכות השם. מהמצב של המרידה והניסיון לשנות את צורתו של העם היהודי, והם הצליחו בזה. זה הדבר הנורא. ההתבוללות בגרמניה ובאירופה לפני השואה הייתה ברמות מטורפות. אם לא הייתה שואה, העם היהודי היה נעלם בהתבוללות. באופן אירוני, השואה הצילה את העם היהודי. מכיוון שאם לא היה היטלר, והיו ממשיכים את המגמה, העם היהודי היה נעלם. כמו שאגב הוא נעלם היום בארצות הברית. השם ירחם שלא יבוא פה איזה היטלר. אבל העם היהודי נעלם. 6 מיליון יהודים בארצות הברית זה שטות. 5 מיליון מהם הם מתבוללים. יש רק 1 מיליון שישארו יהודים. רק אלה שמחוברים לתורה. כל היתר ייעלמו. וזה מה שהיה קורה באירופה. וזה מה שהיה... העם היהודי היה נעלם. רק נסיים בעניין של חוקי הגזע. הם הטיפו להתבולל. הם הטיפו לעזוב את כל היהדות, והצורה הכי פנטסטית של זה הייתה פשוט
להתחתן עם גויות, והיו מצבים או זמנים מסוימים שבהם כמעט כל הילדים של המשכילים התחתנו עם גויות, והנכדים שלהם כבר היו נוצרים. ואז באו חוקי הגזע. אז כמו שאמרתי לכם, בא לימדו אותנו בבית ספר, שחוקי הגזע היו דבר נורא של להפלות את היהודים, הם לא בני אדם. באמת, תסתכלו עכשיו על חוקי נירנברג, הנה הם פה. ב-1935, שנתיים אחרי עליית הנאצים לשלטון, הפיצו בחוק המדינה את חוקי נירנברג. מה אומר החוק? הפרלמנט בגרמניה, הרייכסטאג, החליט פה אחד על החוק הבא מתפרסם בזה. נתין המדינה הוא כל מי שנתון לחסות הרייך הגרמני, ולכן הוא במיוחד מחויב כלפיו. נתינות המדינה מוענקת לפי הוראות חוק הנתינות הרייך והמדינה. עכשיו, מי? הם שללו פה את האזרחות של מי שלא עונה על הכללים האלה. שללו את האזרחות. אז מי מקבל אזרחות? אזרח הרייך הוא רק אותו נתין המדינה בעל דם גרמני, או בעל דם קרוב לו, המוכיח לידי התנהגותו שהוא נכון לשרת בנאמנות את העם הגרמני והרייך. זכות אזרחות הרייך מוענקת על ידי מתן תעודות אזרחות הרייך. אזרח הרייך הוא בלבד בעל הזכויות הפוליטיות המלאות בהתאם לחוקים. מיניסטר הפנים מוציא בתיאום עם ממלא מקום הפירר את ההוראות המשפטיות והמנהליות הדרושות לביצוע השלמת חוק זה, וזה ניתן בנירנברג ב-15 לספטמבר 1935. הפירר וקנצלר הרייך אדולף היטלר, מיניסטר הפנים זה וויליאם פריק. כשזה התפרסם בבת אחת, נשללו הזכויות של כל יהודי גרמניה. אין להם דם גרמני ולכן הם לא אזרחי הרייך ואין להם זכויות אזרח. זה היה השלב הראשון. השלב השני, חוק הגנת הדם הגרמני מיום ה-15 בספטמבר 1935. גם זה ניתן, זה באותו יום. ביותו חדור הכרה שתואר הדם הגרמני הוא תנאי מוקדם להמשך קיומו של העם הגרמני, וביותו חדור רצון בלתי נכנע להבטיח את האומה הגרמנית לעולם, החליט הרייכסטאג, הרייכסטאג זה הפרלמנט הגרמני, החליט הרייכסטאג פה אחד על החוק הבא מתפרסם בזה. שימו לב לחוק. זה נקרא חוקי נירנברג. נישואים בין יהודים ובין נתיני המדינה, בעלי דם גרמני ובעלי דם קרוב לו, אסורים. נישואים שנערכו בניגוד לחוק בטלים, כלומר הם מבטלים רטרואקטיבית, לא רק מכאן ואילך. כל יהודי שהתחתן עם גרמניה. גם אם נערכו בחוץ לארץ, כלומר מחוץ לגרמניה, לשם עקיפת חוק זה. רק התובע הכללי יכול להגיש תביעה לביטול לנישואים. סעיף 2, יחסים מחוץ לנישואים. עכשיו, נישואים, כל נישואים בטלים. כל נישואים של יהודים גרמניה, בטלים מכאן ואילך וגם רטרואקטיבית. יחסים מחוץ לנישואים. בין יהודים לנתיני המדינה, בעלי דם גרמני או בעלי דם קרוב לו, אסורים בחוק. יהודים אינם רשאים להעסיק במשק ביתם נתינות המדינה, בעלות דם גרמני או בעלות דם קרוב לו, שהן למטה מגיל 45, בתור עוזרות בית. כי חס וחלילה יכול להיות מגע ביניהם, וזה יפגע בתואר הדם הגרמני. אסור ליהודי להניף את דגל הרייך והמדינה ולהציג את צברי הרייך. זה פגיעה בתואר של הרייך. לעומת זאת מותר להם להציג את הצבעים היהודיים. זה כן. שהם יהיו מסומנים כיהודים. ביצוע היתר זה עומד תחת חסות המדינה. אלה החוקים שלימדו אותנו בבית ספר שהיו החוקים הנוראים. תסתכלו עליהם עוד פעם. אלה חוקים נהדרים? הם באו כסתירת לחי מצלצלת ליהודים המנוולים שהחליטו לבטל את היהדות ולהתבולל באופן אידיאולוגי. לאותם בוגדים, אנשי ההשכלה, שרצו להתמזג בעם הגרמני. בברלין, ההשכלה התחילה, מברלין, 150 שנה אחר כך. שימו לב בעצם מה נאמר כאן, הקדוש ברוך הוא אומר להם כך. אני אמרתי לכם בתורה, ולא תתחתן בה. אתם צפצפתם על זה ואתם רוצים להתחתן בה כדי להעלים את העם היהודי. אז אם לא מתאים לכם מה שאני כתבתי בתורה, אני אשלח לכם את הגוי שיראה לכם שהוא לא רוצה לקבל אתכם. ולמחנות ריכוז, ולמחנות השמדה, מחנות עבודה והשמדה הכניסו לא רק יהודים.
גם גרמנים, שאבא שלו גרמני ואימא שלו אוסטרית, אבל הסבתא הייתה יהודיה, אתה לא ארי. ארבעה דורות, פוקד ארון אבות, על בנים, על שימשים ועל רגלים. אתם לא רוצים לעשות מה שהשם אומר? אוקיי. אז הוא יבוא היטלר ויגיד לכם מה לעשות. אלה חוקים רעים, אלה חוקים מצוינים, אלה חוקי התורה. שלא תהיה התבוללות. שלא יתחתנו עם גרמנים, והם מבטלים רטרואקטיבית. ואתם אפילו לא יכולים להניף דגל גרמני. כי אתם כן יכולים להניף דגל יהודי. וזה היה הדבר שהם רצו הכי לברוח ממנו, הם לא רצו להיות יהודים. והגרמנים הכריחו אותם להיות יהודים. שמו להם את הטלאי הצהוב. כל זה מקרה? כל זה כאילו קרה במקרה, הגיע איזה משוגע, הכל אחד לאחד זה כתוב בתורה. אם אתם לא תעשו את זה, אני אעשה את זה. הכל קרה. מי אשם בשואה? המשכילים. אלה שרצו לחלן את העם היהודי, הם האשמים. ובגללם מתו הצדיקים. כמו שכתוב, הכל כתוב, הרבה לפני השואה, הכל כתוב. הראיתי לכם את הגמרות וזה קצת ממה שיש. יש הרבה יותר. הם רצו להתבולל, הם שינו את השמות שלהם. לכל מיני שמות גרמניים. בהמשך יצא חוק שכל יהודי חייב לשנות בתעודת הזהות את השם שלו ולהוסיף, כל גבר חייב להוסיף את המילה ישראל וכל אישה חייבת להוסיף את המילה שרה, לשם שלו. בקיצור, אתם לא יכולים לברוח מהיהדות שלכם, ואם אתם תברחו, הגויים יכריחו אתכם לחזור. אלוקים היה בשואה, ומי שאשם בשואה זה המשכילים, זה הבארם ליין של הכל. לא תשמעו את זה באמצעי התקשורת, לא תשמעו את זה בכל הטקסים המטופשים שעכשיו עושים ביד ושם ובכל מיני מקומות. שם הם מפיצים את השקר והם ממשיכים את הדבר הנורא שגרם את השואה, באופן ממוסד, היום. ככל הגויים בית ישראל, אסור לדבר על נישואים של יהודיה וערבי, כל הארץ רעשה. כשמישהו העיז לבקר איזה נישואים של איזה שחקנית או שדרנית טלוויזיה ולא יודע מה, גויה עם יהודי, מי מגן על זה? הרפורמים. המשכילים. אותם אלה שבגללם הקדוש ברוך הוא העניש אותנו בעונש הנוראי הזה בשואה. ממשיכים את אותו דבר. עכשיו עושים טקסים לזכר יום השואה. טקסים עקומים. בשביל זה ראיתי צורך לומר את הדברים האלה. וזה לא פשוט לומר אותם. אבל צריך לומר אותם. זאת האמת. זאת האמת. זאת האמת לאמיתה. לפי זה, העתיד נראה מאוד קודר. עם ישראל ממשיך להתבולל. הוא ממשיך למרות בקדוש ברוך הוא. באופן ממוסד, עם מדינה שהחוקים שלה הם לא חוקי התורה. וחלק מהחוקים הם נגד חוקי התורה. ועושים מצעדים בראש חוצות כדי להפגין שאנחנו מצפצפים על הקדוש ברוך הוא. באישור המדינה. ובאישור השופטים ובית המשפט העליון. זה מרשם לשואה הבאה. הדבר היחיד שבגללו עוד איכשהו אפשר לחשוב שיהיה טוב, זה רק בגלל 50 הצדיקים אשר בקרבה. מי שמציל את היישוב בארץ ישראל זה לא צהל ולא המוסד ולא השבק, אלא לומדי תורת השם שמחנכים גם את הדור הבא להיות דבקים באמת האחת והיחידה ולא בחוקי השקר של הדמוקרטיה ולא בחוקי השקר של הכנסת. יש לנו חוק אחד, חוקי השם. אל תלכו בחוקות הגויים, את חוקותיי תשמרו, זה פרשת השבוע. רק בזכות אלה שנשארו אוחזים בגחלת, עם ישראל חי, והוא ימשיך לחיות. כי כל אלה שעומדים עלינו לחלותינו, בין אם זה גויים כמו המן והיטלר ופרעו, וגם אלה שרוצים לחלותינו מבפנים, שמבחינה מסוימת הם יותר מסוכנים, והם רוצים לחלותינו, לחלותינו הכוונה היא, לאו דווקא להרוג אותנו פיזית, יש משהו יותר גרוע מהשמדה פיזית. זה השמדת הנשמה היהודית. זה השמדת היהדות. לקחת את היהודי ולעשות אותו גוי בתוך גוף של יהודי. זה לא פחות לחלוטנו, זה אולי אפילו יותר נורא מזה. אבל עברנו את פרעה, ועברנו את המן, ועברנו גם את היטלר, ונעבור גם את זה. והדבר היחיד שאנחנו יכולים לצפות לו זה גאולה אמיתית. עם משיח בן דוד, תבינו, זה גאולה. כל היתר זה שטויות, זה לא גאולה.
גאולה אמיתית זה שום דבר פחות ממשיח, בית מקדש ועם ישראל שחוזר לומר מה שאמרנו במעמד הר סיני, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. רק זה גאולה. כל דבר אחר זה גלות, והגלות הזאת שאנחנו בתוך, שבועים בתוך גלות של יהודים עקומי מוח, ממשיכי המשכילים, זה הגלות הנוראה מכל הגלויות כולם. ולכן אנחנו צריכים להתפלל לרחמי שמיים, והיום הזה שקבעו אותו שרירותית היום, זה יכול להיות בכל יום בשנה, היו זה סיבות פוליטיות גם הם. תקראו מה קרה בשנות ה-50, ותוכלו להבין איזה מאבק היה, הכל מניפולציות, כדי לקדם עדיין את אותה מגמה שהיא בעצמה הביאה את השואה. אז אנחנו ביום הזה ננצל את זה שזה על סדר היום, כדי להסביר את האמת בקשר לשואה. האמת בקשר לשואה זה ש... זה כתוב בפירוש, זה עונש על כך שעם ישראל עבר או ניסה לבטל את מחויבותו לנעשה ונשמע. השם ירחם עלינו וישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. אמן. חזק ברוך.